ממתי צריך לספור את השש שעות בין בשרי לחלבי? האם מברכה אחרונה או ברכת המזון, או מסיום הארוחה? האמת היא שהשאלה, שאלת חכם חצי תשובה. אבל כאן, השואלת הנכבדת... חכמה. היא חכמה בוודאי, אין שאלה. אבל היה לה חסר פרט. אנחנו לא מונים את זה, לא מסיום הארוחה ולא מהברכה. מונים את זה מסיום אכילת הבשר. כלומר, אם עכשיו אכלתי לצורך החמין, זה הכל בשר, כן? אז כאן, ברגע סיום אכילת החמין, אני מונה את השש שעות. אבל אם אכלתי ארוחה בשרית, לצורך העניין, הביאו בתחילת הארוחה את הקבבים ואת הזה, אחרי זה המשכתי לאכול אורז, את תפוחי אדמה, אפילו שהיו בתוך אותה צלחת. והפיצוחים. והפיצוחים, וכדומה, yeah. לא סיום הארוחה. מסיום אכילת הבשר. מתי שהוא עשה את הביס האחרון, אפשר לומר? של הבשר. של הבשר, מאז הוא מתחיל לספור את השש שעות. אם הוא יודע לצמצם בדיוק את השעה, בדרך כלל אנחנו לא תמיד אוחזים. אכלת ארוחה, אתה אוכל את זה, אתה לא יודע אם את הביס האחרון נתת על הבשר, או את הביס האחרון נתת על התפוח אדמה. אבל אם אתה יודע להבדיל בין שני הדברים, סיום האכילה של הבשר עצמו, הוא אז מתחיל המונה לדפוק. עכשיו הרב אם נגיד אדם ספר חמש וחצי שעות. רבע לשש שעות, חמש שעות, 45 דקות, פתאום מגיע לו איזשהו פרוזן טעים חלבי, הוא יכול לגנוב את הרבע שעה, כי אני יודע שיש מקומות ערב, נגיד בהולנד, שלא מקפידים דווקא על שש שעות. ש... מה לך אומרת? קודם כל, להולנדים, מותר אחרי שלוש שעות, כמו שאמרת, איך הם נוהגים. יש גם, אה, היקים נוהגים להמתין שעה אחת בין בשר לחלב. Oh. כן, נוהגים להמתין רק שעה אחת, אבל uh, מנהג ישראל, גם אשכנזים, גם ספרדים, להמתין שש שעות. יש מחלוקת, הפוסקים, האם uh, מספיק חמש וקצת, או צריך שש. להלכה אנחנו נוקטים שצריך להמתין שש מלאות, אלא אם כן. למשל, יש עכשיו, בן אדם נמצא, לא עלינו, נמצא, או יולדת, בית חולים. אז יולדת עוד זה כבר יותר קל, כי יולדת, היא בגדר חולה. חולה לא צריך להמתין שש שעות, מספיק לו לא שעה. כנ"ל אז מניקה, אישה שמניקה, היא צריכה חלב לילד, אם היא צריכה לאכול חלבי כדי להעשיר לה את החלב, אז היא לא צריכה להמתין שש שעות, היא יכולה להמתין פחות. אבל גם למשל חיילים בצבא, או בחורים בישיבה, או הם אנשים שנמצאים, יש ארוחות קבועות, ופתאום הגישו לו את הארוחה, אחרי חמש וחצי שעות, מגיעה ארוחה חלבית. וזה עלול לגרום ל... לפעמים במלונות זה דבר כזה. סדיר. אז במלון יש לך, אתה יכול לקחת לחדר, להמתין עוד חצי שעה. לא יקרה כלום אם תמתין עוד חצי שעה. לא צריכים להמתין לרגע <אז שיוצא <אז המגש. רובי ככה הרב אומר, ההלכה המתין. היא להמתין שש שעות. מקום צורך מבין. גדול, יש מקום להקל בפחות, אבל לפחות הפחות שיעברו רוב שש שעות, מקום צורך גדול.